אני קורס וכאלה, אני לא מבין למה זה קורה. הנה, זה אומר שאני אופליין. למה זה אומר שאני אופליין? אני לא אופליין. עדיין פייד, וכל פעם זה הביא לך 7 שניות רימיינינג. אני לא מבין את זה. מה זה? למה זה סוגר לי את הסטרים כל פעם, אחי? וזה גם למה זה לא עושה לי את ה... חלק. מה? אני גם שומע אותך, חלק. זה לא שאני שומע אותך בלאגים או משהו. לא, אני לא מבין למה זה מתנתק, וגם למה זה לא שם לי את המסך ששומר עליי. יש מסך כזה ששומר. יואו, יואו, אין לי איך לעשות את זה. אם אני אצליח להגיע ללובי שלך, אז אני יכול... אתה יכול להתחבר? אתה לא מצליח להתחבר? אני לא מצליח להתחבר. כאילו, אני עושה ג'וין גיים, בנסון, ג'וין, ג'וין פייס. זה גם לא רושם לי, this game is not exist, או משהו. פשוט ג'וין פייס. טוב, לא יודע מה אני עושה. אני אביא נשקים, אין לי ברירה. וואי וואי. איפה אתה? איפה? לאן? לאן הגעת? הכי גרוע, אחי. הלכתי למערה של המגץ. מה? מה זה? מה זה המגץ? משהו נוראי, אחי. משהו נוראי. שיט, אין לי נשקים. פאק. יש לי על הדמות השנייה נשק. לא, אבל אל תצא. כן, אני לא יכול לצאת. בוא נראה קצת לובי. בוא נעשה עכשיו לובי. בוא נראה אם זאת יכולה להביא לי. איזה נשק, לא... אתה בהל, כן. Not here. וואי. מה, אני יכול אולי... איזה בעיה היה? אני לא מבין למה זה חותך לי את הסטרים. אוי לא, בטח כי אני עשיתי אפדייט ואתה לא. יכול להיות. אוי לא, אז אני לא יכול לעזור לך. מה, שיחקתי לפני האפדייט כאילו? כנראה, זה בטח מעכשיו. טוב, אז אני אעשה את הקאונטס פעם אחת, אולי יצא לי משהו. לא, אני לא יודע מה לעשות. אין לי שום נשק גם, עליי. אולי זאת יש לה נשק, בוא נראה, אני מקווה שיש לה משהו שאני יכול להשתמש בו לפחות. יש לה... יכול לנסות לעשות ספיריט חדש. נשק ספיריט חדש. לא, אני יכול עם הלפיד זה לדעתי, עם ה... עם זה אני יכול בטח להילחם. איפה רזה? פה. אתה בא בשבת? על האש? אוקיי, אני יכול להילחם ככה, נייס. בטח תבוא. בשבת? כן. כן. על האש בפארק דרום. איפה שאז עשינו, בטח. נהיה שם כזה. וואי וואי, איזה סיוט עכשיו יהיה לצאת מזה. אני... במגטלר זה המקום שהכי גרוע לי, אחי, אז אתה מבין? עשיתי פורטלים שם לדלג על הכל. הבנתי אותך. ועכשיו אכלתי אותה. אחי,
ראיתי מישהו עושה ספידרן עם... כאילו לא, לא ממש את כל הספידרן, אבל ראיתי מישהו עושה עם טלפורט, זה מצחיק. הוא כאילו... אתה כאילו עובר אקטים בשנייה, זה לא... זה דפוק לגמרי. הוא רץ כזה, נגיד את הקאונטרס, אתה פשוט עושה כזה... וואי וואי, זה ייקח לי פה... זה ייקח לי פה שעות. מה, הם לא משחררים באל? הם ממשיכים לרדוף אחריך בלי סוף. זה הולך להיות עכשיו סיוט של... זה ייקח לך קצת זמן, כן, זה ייקח לך. אימת את ה... במקום קשה, אז אתה צריך כאילו לחזור ולהתחיל להרוג אותם לאט לאט כזה, אחד אחד. כן, אחי. בוא ניקח איתי בעצם את הפורשנים האלה. את הפול. יש עליי פול, אבל... אוקיי. איזה סיוט, אחי. בוא תעזור לי, מרסני רינוב, במקום למות. תמות. וואי וואי, זה הולך להיות עכשיו. הנה, גרנד ספקטר. או. או זה נשק שאני יכול להשתמש בו, נייס. משתדרג כל פעם. זה יהיה פה שמאלה. ואז, לא. בוא נביא את הספיריט שילד הזה. זה יהיה... זה פה 90 מעלות שמאלה. אז זה יהיה... בוא? אני חושב שאני הולך לכיוון הנכון. אני בטוח שאני לא הולך לכיוון הנכון. כן, זה פה. נייס. Yes, citizen. וואי וואי וואי. בוא נשים עליי טבעות גם, וזה לפחות ש... כן, תשים קצת... שאני לא ימות. צריך את זה. All resist 11. מה שקרה? אבל זה עוד 90 מעלות שמאלה, מה זה הדבר הזה? טוב, רק חגורה אין לי, בסדר. או, יפה. אני גם עושה סבבה. סבבה. יש לי רק מקום אחד בפושנים. מה זה מקום אחד? איך זה נסרט פה.
זהו, אשכרה. נגמר הסיפור. מה זה נגמר? כאילו הבאת? כן. אבל נראה לי שאני רגע אלך להוריד את הדברים קודם, ואז אני אקח את הגופה. וואי וואי, שנייה, הרגים אותי פה. אבל אני אוכל לצאת אחרי זה. אני אעשה את האפדייט הזה. Not in town. מה זה הכפפות האלה? סתם שמתי כפפות נעליים, מה שקרה? בסדר, כזה בשביל עוד טיפה סטטים. כן, כן, זה עזר לי אשכרה במלא, אחי. איפה רזן? למה רזן לא איתי? נגמרת לי המנה כל שנייה, בגלל שהוא תקוע על איזה גוסט. אוקיי, יופי. בוא נביא מהר את הגופה. תראה שיש לך... ויאללה, אני יוצא. מה? לא יודע, אני פעם, כאילו... מתתי פעם אחת. נו. ואז הגעתי למצב שאין לי פורטלים לעיר. לא, קניתי, קניתי. איפה ה... מונטל ואמן וסקל. אני לא מקבל אף פעם רונים טובים אצלה. מה זה הדגל הזה? מה זה היה פה? למה שמתי לו? וואו אחי, איך הם נתנו לי בראש, יואי. כן, תשמע, זה היה סיוט עכשיו. אשכרה במקום הכי גרוע שאני יכול להיתקע נתקעתי. הכי גרוע שאפשר. בשביל הדמות של יאנו. וכבר לא היה לך טלפורט? לא, היה קשה להגיע לשם גם, וזה... זה המגת לר, אחי, זה מקום גרוע בשבילי. טוב, אני יכול עכשיו לצאת? כן, הוא בא. מי זה הוא? אתה. לאן? על האש. אה. שירה, שירה בדיוק שאלה, וואו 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 וואו. אוקיי, נהי. טוב, עשית לובי? רגע, אתה אמרת שיש אפדייט, אז בוא נצא רגע, נעשה את האפדייט. בוא נראה, אתה אומר שיש אפדייט. כן. ראיתי שאתה נעשה אפדייט, בוא.
אתה יודע מה מעצבן? שיש בדיסקורד, מלמד שאל אותי אם לקנות את האינספשן. טוב, נראה אולי אחר כך אני. אז זה משחק שיש אותו עכשיו בסייל שהוא רוצה שאני אשחק. אבל לא יודע אם בא לי להוציא את זה עכשיו כסף. כאילו אני משחק, אני משחק בדיאבלו כשאני משחק. בקרוב. זהו, גם הארבע עוד שנייה. כן, אבל זה לא קשור הארבע, אני כבר יכול, אתה מבין, לשחק, לעשות סשן אחד במשחק הזה שאני, מתי שהוא נגמר, כאילו. לא יודע, נראה. טוב, מה, כמה זמן זה לוקח האפדייט הזה? ועוד פעם זה קרה לי הסטרים שהוא כאילו נסגר, אני לא מבין את זה. כאילו גם אם יש לי ניתוק באינטרנט, הטוויץ' יש כזה, אמור להיות כזה שהוא מגן עליך, היה לי את זה פעם, אני לא יודע למה זה... שאתה יודע שכמה, שזה 5 דקות כזה, מופיע מין איזה ויז'ואל, שנותן לך, שאם אתה עדיין חוזר אז הוא פשוט מחזיר את הסטרים. אם יש אימאוט כזה מוכר כזה. כן, הנה זה עושה את האפדייט. כמו כזה לואודינג סטרינגס, כן. כמו, כן. אני יודע על מה אתה מדבר, אני יודע. כן, זה כזה עם הראש, הוא תופס כזה את הראש וזה סגול. והיה לי את זה פעם וזה עבד לי. ובטוויץ' בהגדרות הסתכלתי, זה דלוק. וזה לא קורה. כן, הוא פשוט כאילו, פשוט מפסיק לרגע. זה כבר פעמיים קרה לי הסטרים הזה, אני לא מבין את זה. כאילו, מעצבן, באמת. הנה, הוא חתך לי את הסטרים היום, שלוש פעמים, למה? עכשיו אני אצטרך איכשהו למצוא דרך, לא יודע, לחבר את זה כשאני מעלה את זה. עושה לי את החיים קשים יותר. הנה. Disconnect Protection, אתה רואה? זה דלוק. אוקיי, הפעלתי את זה עכשיו שוב, בוא נראה אם זה... לא יודע, זה נתקע פתאום הכל, החליט להתקע. אתה אומר לעשות בלי סיסמה? עשיתי לובי בלי סיסמה. מה, רזן מת? רגע, עכשיו עובד לך, זה מעניין. מה? הרון רודר הזה שעבד, שעשית... לא יודע, בוא נראה. לא חשבתי על זה אפילו. לא יודע אם זה מוריד לי את ה... בוא נראה אם עכשיו אני צריך להתחבר איתך. מה לא? לא. לא, זה לא עובד. אבל נגמר נראה לי הלדר, לא? מתי נגמר? נראה לי... לא יודע, אבל זה לא עובד. הם אמרו שתכף אמור... ברביעי או משהו נראה לי, משהו כזה. בסדר, לא נורא. אני חושב את זה גרוע, אני לא... לא, זה אמור להפוך, אחי. עכשיו זה אמור להפוך. זה לא הופך, אולי אם אני אעשה עכשיו עוד אחד, אבל זה חתיכת רוניק, לא יודע מה, לא כזה. של איו סול. יש לי אותם, אבל אני לא יודע. לא, אל תעשה עכשיו. זהו, לא בא לי לעשות עכשיו עוד אחד. לא, גם לא נראה לי שנגמר הלדר. בוא נראה, אם יש לה כובע אני יוצא, אבל לא. תשמע, גם על לשחק את הלדר זה קטע שאנשים יש להם כוח לזה כל פעם. לשחק כל פעם את המשחק מההתחלה, כאילו, מאפס. כל הרמות, כן. לא, גם אתה אין לך דמות של הפארם, אתה צריך לפתוח אותה מחדש. נכון. אני לא... לא יודע. בסדר. יש כאלה שאוהבים, לא יודע. נראה לי קשור. אתה יודע, הם מגיעים לדברים מטורפים, בטח. תחשוב שבסוף הלדר הם כבר מגיעים לכאילו... מעניין אם הוא אמר לי פה עוד פעם שהאובייס יתנתק בווינדוס. לא. לא יודע אחי, למה זה קורה? זה לא היה קורה לי.
טוב, צריך לאכול משהו, נראה לי אולי אני אזמין היום. טוב, עשית לובי? כן. מה? בנסון אחד. וואנה. בלי סיסמה? בלי סיסמה. לא, בלי. בסדר. אני שנייה עושה פה את הקאונטר. אני עשיתי היום את איך קוראים לה גם? אדריאל. שהיא יכולה להפיל... נפל לך שם משהו? נפל לי גרזל סט שאני יכול להביא לך שתראי אם אתה... אתה צריך אותו. וזהו, לא ממש. וואי, יש את המובים הקטנים האלה שכזה יורים עליך חצים? יודע על מה אני מדבר? כן. הם חזקים, קטע מוגזם. כן, גם הם עושים לי בעלי דמג' של הפייר וזה. בשביל זה עשיתי עכשיו את המגן הזה. אבל זה עדיין לא מחזיק אותי אחי, 50 ריזיסטנס זה מביא. אז עכשיו הורדתי את זה כי אני רוצה להיות עם סטט בגלל המהירות, אני מעדיף את המהירות. הבנתי אותך. אבל עכשיו, אחרי שאכלתי בראש, אני אומר אולי כדאי לי... אין לי קולד ריזיס. יש לי 50 פייר ריזיס, 64 לייטנינג ריזיס, כאילו אני אמור להחזיק. בוא נראה אם אני יכול לשים את הטבעות האלה. היה איזה שרשרת שמצאתי. כבר הגעתי למצב שאני בקושי עושה דמג, שזה כבר לא... בוא ננסה רגע. להתרק עליהם שעה כזה כמו אידיוט, ואז בסוף הם עושים טובה וכאילו מתים. או הנה זה. 23 דול ריזיסט שרשרת, בוא נשים אותה. נייס. אוקיי. לא רע, בכלל. ואז נשים במקום הטבעת. זה מביא 8 פייר ריזיסט, זה מביא 17 פייר ריזיסט. אז נשאיר את זה, ובמקום זאתי נשים את הטבעת הזאת של ה 11 אול ריזיסט. אש, לוק! גלח, עשית, חשבתי לרגע. לא אחי, אני מקוקו. מה קורה שלוק? איזה גרנד פיינל. שלום גרנד פיינל. ושלוק, יפה שחזרת אחי, כל הכבוד. גם שמתי לב איך אמרתי פעם שעברה את השם שלך. שלוק. כאילו איזה דביל אחי, חשוב לי שפאקינג שלוק, זה אחלה יוזרניים כאילו. וואלה סבבה רצח, מגניב אחי. אני בסדר אחי, ונעשה פה... וואלה מתתי פה... אני עכשיו בהל, זה כאילו הרמה הכי קשה וזה... זה לא פשוט אחי, הם מפחקים אותי פה. בוא ננסה את הטבעת הזאת לשים, ובוא נראה עכשיו את הסטטים שלי. אוקיי, אני מגיע לפאסטר קאסט רייט ויש לי כלום ריזיסט, 48 לביקור. מה אתה נשים? אני אחליף את זה. יוסי, שלום שלום חברים, מה המצב? ביקור ערוצים, אתם עושים סיבוב? תסתכל משהו אחרי, אני אראה לכם. אכלתי עכשיו את הצ'יפס הזה, בטח אתם מכירים את זה. אתה מסי, מסי. איפה זה? זה, אתה מסי, מסי צ'יפס. רשום, מסי זה גאוט.
מסי גו, אתה חי... אתה רואה? תפוצ'ים של מסי אחי, מסי גו, אתה רשום עליו. כן, אוי טוב, אני מנסה פה לפנות את הדמות. אין אחי, תשמע, לא משנה מה אני שם עליו, הריזיסט הזה, הריזיסט הזה, זה עדיין לא מגיע למלא. טוב אחי, תגידו אם יש איזה... איזה סטריבר מעניין משהו אחי. לא יודע, האמת שאת רוב הישראלים שראיתי, כאילו קשה לי לצפות בהם. לא יודע, משהו שם, הם צועקים כזה ו... מקללים כזה, לא יודע, קשה, אנרגיות כאלה קשוחות. זה לא רק צורכים, זה גם כזה... יש כזה לחץ עליך, אתה מרגיש כאילו מישהו יושב עליך, מלחיץ אותך. לא יודע, לי היה קשה, אבל לא יודע, אולי תמצאו מישהו שהוא סבבה, אני בטוח שיש כאלה שהם סבבה. קיצר, יונתן, אני לא מקבל פה מספיק רזיסטנט מהדבר הזה, זה מטריף אותי. בוא נעשה, אני אשים את הטבעת הזאת. מה אתה עוד אמור לבנות? אולי לא... מה זה האימות הזה? ביג פאניש. צריך לעשות איזה... ביג פאניש. כן, משהו כזה. יש לי ארמור עם שלוש סלוטים. אני אשים את ה... הכנתי מקודם מגן, אחי, 50 ריזיסט. אני אשים אותו וזהו. פשוט אני חשבתי שאני יכול להגיע למספיק ריזיסט עם מה שיש לי פה. אבל... עזוב, צריך להשיג לא, אחי, תסתכל את זה ואז יהיה לנו פלוס 775 דיפנס. תסתכל את המגן הזה, סמוק הוא נקרא. רגע והוא מביא לי 50 all resist, אחי. אבל, אז אין לי את ה-25 וסטר run walk וזה קצת מבאס, אני הולך כזה כולי לאט כזה. שמתי אותו עליי. כמה הנעליים נותנות לך? הנעליים יש להם 30, אבל אתה רואה גם ריזיסט 40, שזה דווקא... וואה, זה אחלה נעל. כיף, okay. בצאתי אותה בחלוט אחי. מה? בחלוט באקטו, במדבר, בלייטסבר. זהו, אז אחרי שאני אעשה... זה כפות שאתה הבאת לי. כמה פה ריזיסט יש? 15. 11. זכר שכפפות, הכפפות הסט האלה, איזה כפפות. אתה פה? תראה אם את זה אתה רוצה. אין לי מה לעשות עם זה, אם אתה רוצה את זה. מה זה Quest Updated? יש לך גם כבר שילדים, 3. נייס. יש לי כבר, כן אחי, יש לי Agent Pledge, יש לי את זה, את הספיריט, ואת הספיריט הזה. עכשיו... מה זה? מה אתה מביא לי דברים כאלה? קח את זה. קח את זה. אני... כי אני לא יודעת אם אתה רוצה את זה, אם אתה תצטרך את זה או לא, וזה לך זה טוב. אני אמכור את זה. ויש פה עוד משהו שרציתי להביא לך. ברסרקר, לא, אני לא באמת הולך עם הברסרקר. עם הסט הזה. ותראה... ויצא לי מפתח, מפתח אור גם. יש לי קיר מפתח אור אחד. כן, כשעשיתי את קאונטס איזה כמה פעמים, אחי. איזה 5 פעמים. איזה מזל יש לך, מה זה הדבר הזה? והפילה לי רולים, וזה הפילה לי דווקא דברים סבבה. לא שווה גולד, היה פעם אחת אבל שהיא לא הפילה לי כלום. מה אתה רוצה? השגת את הקי אוף טרור, מה... קיצר, היה איזה משהו שרציתי להביא לך. זה. רגע, את זה אני לא צריך. המקסימום הטאק רייטינג אתה צריך? לא, מה זה? מה? מקסימום הטאק רייטינג. כאילו, היה פה איזה שרשרת שחשבתי להביא לך, אני לא זוכר איפה היא. לא... זה. נכון? כן, בגלל ה-Attack Rating. אם אתה לא צריך את זה, אחי, תמכור אותה. תראה, נכנסו איתנו אנשים, אחי.
אשכרה. כן. בוא נרשום להם משהו. כן, נרשום. טק רייטינג. לא מקסימום. זה פלוס 14 לטק רייטינג. זה פלוס 14 לטק רייטינג, ויש טבעת עם 117. תראה, וויספים אחי לא ראיתי אותו. כתב בצ'אט אחי לא ראיתי בכלל. גם אני לא הסתכלתי על הצ'אט. הוא מת בזה. אני מעיף את זה, איפה זה? אני מעיף את מה שהבאת לי, את הטבעת הזאת. תמכור אותה אחי, אני פשוט לא יודעת אם זה יהיה לך טוב או לא, אתה מבין? זה 14 attack rating ויש לי טבעת עם 10% faster cast rate ו-117 attack rating. תשמע, אני שומר את ה... למה ה-Quest update, אחי? הם עושים לי עלות המסיבות, אחי, נייס. אשכרה, נייס. באמת נייס. סיימנו את האורדריק. לפט האורו, דיאבלו, בינוינס, וייק. לא הבנתי איזה משימה הוא עשה לנו. רגע, לא, אולי צריך... סליחה, יצאתי נוב, רגע. מעניין איזה משימה הם הלכו לעשות, אחי. קומפליט. מה קומפליט? סיימנו את... מה זה? נכון, אבל איך הוא עושה לנו קווסט אפדייט, ולא עשינו את המשימות בכלל? כאילו, מעניין מה הם עושים, הם באו לעשות פה פאר, מה הם עושים פה ב... לא יודע, יכול להיות שהם באו לעשות פרפורם. טוב, יאללה, אני מוכר לה את זה, את השילד הזה. אתה רוצה ללכת לעשות את הדריאל פעם אחת? כן. בוא נראה. אני אקנה פה פושנים רגע. באיזה קומה אתה זוכר? אני יודע איך הולכים אליה, כן, היא בקומה האחרונה, מה זה? זה הרבה קומות? לא, זה דומק לקאונטס, כאילו. אז זה פשוט קצת יותר מסובך שם, ו... איפה אתה? אתה הלכת אליה? אז אני אגיד לך, פה זה ימינה בדרך כלל, אצלה. לא שמאלה, כמו ב... איך קוראים לה. זה שווה לך לפתוח את האלה, אחי. הם יכולים להפיל דברים, הם גם מפילים רונים ושיט, אחי. מה זה? מובים? מה זה, מצאת? אתה בקומה אחד. לא, אני... המובים, כן. יו. מה זה? איזה חזקים הם? די, אני עוד שנייה מת. עזריאל. צ'יל. אוי, הם הרגו את עזריאל. שהם הרגו לי אותו, אחי. תביא אותו. מה זה ליון הלם? ברבר... ברבריאן. לסט פלייט. מה זה לך תביא אותו, אחי? זה מניאקי. נו, מה לעשות? הם מתים מלא. הנה, שלי. אחי, שמתי עליו... עכשיו דבריך באיזה חדר. שמתי עליו את המגן החזק, והוא עדיין מת. נו, באמת. כל הכסף שלי הולך על הבן אדם הזה. איפה רזה? אחי, המרסנרי שלי עושה כאילו משחק, אחי, משל עצמו. כן. הולך לאן שהוא, רוצה, משיג דברים. שיש לך טלפורט, אתה כאילו יכול קצת להשתלט עליו, אבל עדיין. אני לא מבין... לא, צריך להשיג ג'אט. הנה, הוא עושה לנו משימות, אני לא מבין. קווסט לוג. איזה קווסט אבל, איפה? לא מתעדכן לי שום דבר. עזריאל סיסטם. לא, הנה, מתעדכן. מה? אבל מה?
לא התעדכן לי כלום עדיין. אני לא מבין למה אנשים נכנסים פה למשחק, כאילו... כי לא יודע, אולי הם רוצים לעשות פארם או משהו. פארם לבייבוסיב. לא יודע. זה דברים, נגיד לקאונטס או לשטויות כאלה. I've killed ND, Dairiel. אוקיי, את בייל, הוא עשה... הוא עשה לנו בייל כאילו? הוא עשה את כולם, הוא עשה כאילו פארם כזה. אני לא, נראה לי שאנחנו נצטרך גם לעשות אותם. איך חושבים? קוויק, קוויק, קוויק. That was fast. אז הוא הרג לנו אותה, לא? הוא אמר... איך קוראים לה זאת שרציתי להרוג? אנדריאל הזו. אנדריאל, הוא לא אמר אנדריאל. אנדי, כן, הוא הרג אותה כבר. אז אין לנו מה ללכת לאנדי אחי. נו מה, צריך לעשות לובי בלי זה. ככה זה שפותחים לובי זה, זה ככה זה. טוב, אתה רוצה לפתוח משחק חדש? כן, צריך, רגע. אז בואו נצא, נעשה אותה רגע. אז אני אפתח רגע, אני אשים סיסמה. תעשה בן תסום שתיים. זה היה נחמד שאנשים נכנסים, אתה מבין? גם שיחקתי לבד, אז אמרתי... זה כן, אבל אם אתה עכשיו רוצה לעשות פארם כאילו בעצמך... אבל אנחנו לא באמת עושים פארם, אתה יודע. לא, לא פעם, אבל אתה יכול לעשות אותו פחות פעם אחת. הוא נכנס, עושה לך טלפורט בשנייה, מגיע אליה, הורג אותה בטח באיזה וואן שוט. אחי, הוא הרג את כולה בשתי דקות. נו, אז... לא יודע אם שמת לב. אנחנו לא נגיע לזה אפילו. שמתי על המרסנרי שלי סמוק, אחי, והוא עדיין מת מדברים. אני לא יודע מה עוד לעשות לבן אדם הזה. צריך להביא לו קסדה כזאת שעושה לייף ריץ'. פתחת לובי? כן. איך הוא נקרא? בלסוד. סבבה. אני אגיד לך בב. כשאתה משחק, כשאתה עושה פארם, ככל שיש יותר שחקנים, יש יותר... הדרופים הם יותר טובים. כלומר, המפלצות יותר חזקות. אז אנשים בכוונה נכנסים ביחד עם אנשים אחרים, כי לא שווה לך להרוג אותה. חלק מהבוסים עדיף לך להרוג כאילו שיש 8 אנשים, 7 אנשים בלובי. הבנתי, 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 הבנתי. הגיוני. טוב, אני הולך לשם, נתחיל לעשות אותה. וואי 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 וואי. בוא בוא עזריאל, בוא בוא אליי. עושה לו את הבאפים, תודה. עכשיו הוא יחזיק. מה זה שמרק כמו הארמור? מעניין? בוא נראה רגע את הארמור הזה. לא טוב אחי. קיצר, אנחנו לא יודעים עכשיו, אני חושב שצריך... ימינה, אבל אנחנו לא זה. אתה לא פותח את הצ'סטים אחי, מה אתה עושה צחוק? יכול להיות פה לך רונים פה בצ'סטים. באמת? אם אתה נופל על סופר צ'סט, ואנחנו לא יודעים מה הסופר צ'סט ומה לא, אז... שווה לפתוח הכל, מה? וואי וואי וואי. מרי פה למטה? שמע, איזה טירוף. לא. לא, אני יודע מה, מהכניסה, אז שזה בדעת נראה לי שזה ימינה, אבל אני לא בטוח בזה גם. צריך להסתכל, אפשר להסתכל באינטרנט. אתה רוצה
רוצה שאני אסתכל רגע? לא, שזה... בוא נראה, בוא נראה. לא, זה מעניין, מעניין. מעניין לדעת, אחי. אתה מגן על היד, לא? שנייה, בוא נראה. זהו, אני 75. לא יודע, אחי, הם אומרים פה level 2, צריך ללכת ימינה מהטייל של ה-waypoint. ימינה מהטייל של ה-waypoint. אז הלכנו בסדר. הלכנו בסדר, פשוט יצא לנו מפה לא טובה. לא, זה לא, זה חייב להיות איפה ש... חייב להיות פה כאילו, מה? מה? ברור שלא יהיה פה דלת. נו, איפה זה אחי? זה לא אצלך? וואי וואי, זה יותר פה. באמת, אחי. איזה מפג, זה יאמן. הנה זה מפה. סתם, יצא לנו לא טוב, אחי. רגע, תן לי לראות. המפה שנכנסנו ככה, ימינה. זה לא ימינה. ככה, ימינה של הדמות זה לפה. אה, זה כן, זה כן. אתה רואה איך זה ימינה מהטייל של זה, סבבה. פשוט יצא לנו... הנה, אתה רואה? נפל רל רון. ומיולייט. עכשיו זה נראה לי רנדום, הקומה השנייה. אז אין לנו ברירה, צריך למצוא. אז איזה NPC מקולקל? הוא לא יודע לעבור דרך דלת. נו, תן לי לעבור. הלו! או, סאמנר. אלה גם יכולים להפיל דברים. מה זה? הופה, איתיריאל. מעניין. אולי מעל הנה זה מצאתי. נייס, נובה. איפה מצאת? כן, איפה שאתה. בוא נלך, עזוב אותך. אה, זה פה. כן, כן. יש מצב לאיזה סטון אוף ג'ורדן שהיא תפיל לנו, איזה סטון אוף ג'ורדן? בוא, איפה אתה? בוא, נכנסתי אליה. יאללה, שתפיל לנו סטון אוף ג'ורדן, אחי. פעמיים. שני סטון אוף ג'ורדן. הנה, הנה. שתיים אנחנו. ו? אורט? לא סטון אף ג'ורדן. לא היה לי את זה בדיסק ואיבדתי. אין סטון אף ג'ורדן, אתה קולט? אורט, אתה רוצה את האורט? לא,
לא, קח אותו, קח. תביא, אני אקח את האורט. איזה מוזר זה גם שאין דיאבלו בסטים. איזה חרא אחי, מה אני אגיד לך? איזה שמה שדיאבלו לא בסטים, הוא לא אמור להיות פה. למה? אתה רוצה את את הארמור הזה? דאץ, קופ. אתה רוצה פה את הארמור? לא, אני לא רוצה את זה, לא. הסתכלתי, מה? אני לא אגיד לך סתם. תשדרו לי, תשדרו לי. אני משדר בטוויץ'. בטוויץ'? אם אתה רוצה לראות את הפרצוף שלי גם. טוב, יונתן, בוא להעיר, אחי. כן, כן, אני פה. איך קוראים לך בטוויץ'? תלחץ על השם שלי בדיסקורד. ותראה, יש כזה קישור. אלק, אני פותח... היי, פותח את האינטרנט, זה נפתח לי על ג'ינגאי. נו, מה אתה אומר, הטבעות שיצאו לי? זה משהו טוב פה? בוא נראה, בוא נהיה לך. וואו, זה ממש טוב. לא, זה לא. Stay a while and listen. Stay a while and listen. לבל 5, inner sight. לא יודע, נשמור את זה, שיהיה. וואלה, זה תסביך אחי, אני שומע אותך בדיליי. אז אתה יכול לעשות לי מיוט באחד מהם, ואז יהיה לך יותר סבבה נראה לי. שכחתי שהוצאת פילטר. בוא נשמור את השרשרת הזאת עם הצ'ארג'ים. איזה צחוקים. של שרשרת, אוקיי. זה... מה עשיתי? איך פה? אוקיי. טוב, אתה רוצה לנסה את הקאונטס? היא גם לא תעמיד, אני... לפעמים היא הורגת אותי. אפשר לעשות אותה. Not here. צריך פשוט קצת לנקות את הדרך אליה, ואז... לא, לא מנקים כלום, אחי. רק את הרוחות שיכולות להפיל שאתה לא יכול להרוג. זה הדבר היחיד ששווה להרוג שם. כי הם יכולים להפיל... ואז אחרי הריספק אני יכול... יש להם סיכויים גבוהים להפיל רונים. אז הורגים אותם. אחרי הריספק אני יכול להרוג הכל, יש לי גם פיזיקל וגם מג'יקל דמג. בוא לעשות אותה, יאללה. אני מחפש אותה, אני לא יודע. למה נתקע לי המשחק? אפשר לחשוב על איזה זה אני בריץ את זה. איפה... איפה היא? איפה זה? איפה הבית שלה? איפה גוטן טאוור? בבית שלך. ראית איזה מצחיק שבאו? מי? עושים סיבוב בטוויץ'. שלוק? מי אלה? בשלוק, זה אחד שקפץ פעם. כאילו סטרימר? אחי, במקרה, הוא חיפש בעברית, ובדיוק באותו יום שמתי כזה טג, והוא קפץ, ואז הם עשו סיבוב בטוויץ' כזה, אז הם באו אחי. יוסי, חגג, כמונה, חבר'ה. אם תרצו סמייט? תמות. אני לא יודע אם שון משחק סמייט. סמייט. אני לא משחק כל כך סמייט באמת. זה כיף. כאילו, חוץ מזה שזה קשה ונורא, אבל זה כיף. לא יודע, האמת שלא... לא יצא לי לשחק בזה אף פעם. אני לא שולל. מה, זה נחמד. גלגלתי עד הסוף, עשיתי הכל חוץ ממצ... אה, יש לי בכיס. איפה? לא יודע, אתה פה גם, יונתן? מה זה פה? אני מחפש אותה כבר שעה אחרי כמו מוצאה... אז ריאל... הנה, מצאתי. איפה מצא... איפה אתה? פתחתי לך פורטל. היי, היי, היי! עזריאל הזה, אחי, הוא לא רואה בא אליי, באמת. איזה בן אדם משוגע, אחי. יאללה, יאללה. יש לו בעיות, אחי, לעזריאל הזה. היי, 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 היי! היי! וואו! זה עזריאל, חגיגה בסוף. אוי, זה האלה עם החצים, אה?
בוא בוא, אני אפרק אותם פה. מה, מה נפל פה? דיימונד, קח אותו. תודה, כמה דיימונים יש לי. רגע, רגע. שמאלה, אחי, אתה הולך לכיוון הלא נכון. אז פה שמאלה, מה? תראה איזה מפה יצא לנו, פוס. איך טוב. שמאלה, הנה, שמאלה, פה. שמאלה. נו, מה? הנה. הנה, הנה. מה, ניסיתי את מה שאמרת, את המשחק הזה עם ה... לוחמים והכל? אבל דארקן דארקר עדיין יותר כיף. דארקן דארקר. יותר כיף. לא דארקן דארקר, מורדור. כן, זה, זה. דארקן, אבל דארקן דארקר לא רץ. מה זה לא רץ? רוחות. רוחות, נייס. מה זאת אומרת לא רץ? נסגר או משהו, לא? לא, אפשר להוריד אותו בתורן. אחי, הוא הפיל סרקרלט, בוא נראה אם זה אחד טוב. 36 ללייף. אחי, זה קלאסי, זה בדיוק כמו המשחק הזה, רק שרואים בתלת מימד כאילו קרוב יותר. מה זה סופיריור היפנו? חרה. לא, רגע, סתם הלכתי פה, איפה אתה? למה? אתה הולך... אתה הולך שמאלה, בסדר, הלכת שמאלה, מה? רוח! וואי, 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 וואי! וואי, כמה רוחות, נייס. נו, בדוק אחד מפיל לנו, אחי. איי, איי, איי! הפיל באטל קאונטלט, בוא נראה אם זה שווה. וואי, כמה רוחות, אחי, הכל פה רוחות, רק רוחות, כאילו. גרים סטיינט וור... הם שותים לי את המנה, נו. זה לא אם זה יורחה. זה לא פה, זה לא פה בכלל. בסדר, אבל יש רוחות, אתה אומר. ונהרוג אותם. איפה תביא? זה איפה שאני הלכתי, זה פה, כן? אתה לא הלכת שמאלה, אחי, בגלל זה. איפה רוחות? אני לא רואה. כל החצי הזה של המפה מלא רוחות. באת עליי. למה? התלמיות נראה לי. שלום. הנה. אני זוכר שאני עובד ב-50. כל הכבוד. 45? מה? בוא נראה רגע. זה לא פה בכלל, כאילו, זה פה? זה פשוט, אני לא מאמין לך, אחי, זה היה כזה קרוב. זה קורה, זה קורה, כי זה שזה שמאלה זה בסדר, אבל אתה מבין, זה יכול להיות שמאלה פה, זה יכול להיות שמאלה שם. זה כאילו... וואי, רוח. בואי אליי, בואי. כלום, אחי. אתה לוחם, נכון? אתה לא ברברי. אני ברברי. כן, כן. רגע, הנה היציאה, אחי, לאן אנחנו הולכים? אבל אתם ידעתם שבבר שנית יש מלפפון מחמץ מטוגן? כאילו מלפפון חמוץ מטוגן? יואו יואו אחי, זה לוקח יותר מדי זמן, נו. זה נשמע מטורף. זה נשמע מטורף. זה לא כזה טעים כמו שזה נשמע, את האמת. כן? אני אוהבת מלפפון. אני גם, זהו, אני חולה על מטוגן. זה לא פה, הלכתי שמאלה. זה לא פה? לא. איי, איי. איי, גם אני. באמת? איי, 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 כן. עשית לי זה. אומייגאד. עשית לי ספוילר לסטרים. לא, בסדר, אבל יש לי את הסטאפ אוף טלפורט עליי. היה לנו שם טלפורט? לא. לא. היה אבל בבלק מרש, בליד. טוב, אני הולך להביא את זה, מה? כן, גם אני. וואי וואי, זה פחד אחי. אני הולך כזה לאט. יאי. אתה כבר שמה. כי עשיתי פורטל שם. אמרתי לך, הפורטל שהבאת איתו. איי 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 איי! לא, אני...
אני ב... אני משחק. תבוא איתי בשרת. איזה פחד, אחי. דן, הנה. זה דוריד. אני... אתה מכין שאין על גגו. גגו, גגו אוניברסלי. אוי, לא, אלו, אלו. אך, אך. גגו. לא, לא, אני מת עוד פעם! טלפורט, טלפורט. אוי! מה זה? אה, זה גופה אחרת. יש לך טלפורט עליך? כן. טוב, הגופות שלנו עכשיו פה. איזה הבדלים בין האיכויות בפורטל 2, 3 ו-4. זה נראה כמו משחק לפלאפון. אוקיי, אתה מוכן? מוכן? אה! אני לא יודע מה לעשות! אומייגאד! ברחתי. חזרתי לעיר, לא הצלחתי, לא הספקתי. אומייגאד, גם אני לא. זה לא היה. טוב, יש לי פורטל ממש ליד, אבל. כן, גם לי, אבל... צריך רק כזה. אני צריך לעשות רגע ריפר כדי לתקן גם את הסטאפ. איפה הגופה שלי, נו? אך, אך! זה ככה נשמע בן אדם שחוזר מהמתים. איזה קשה זה, אחי, הרגו אותי שוב. איפה הגופה שלי, נו? צריך לרצוח. הלו, הלו! נו, זה לא הגיוני מה שקורה פה. צריך להרוג אותם, אחי, אני עולה, די. אני לא עושה... תביא לי איזה נשק. הצלחתי. אוקיי, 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 יש לי את זה. רגע? רגע, נכון, זה הנעליים שלי, כן, זה כל הדבר. סבבה, אוקיי. אני מנסה להשתפר בסמייט בינתיים. אוי, השילד, לא! רגע, אוקיי. וואי, וואי. לא, מזל. לא, לא, בואי! וואו, אחי. מה זה היה? תגיד לי. יש לי כמו לגופות. טוב, רגע, אני הולך למלא קצת פוסט. שמע, זה לא... לא לעניין בכלל למה שקרה פה. פצח את הפורטל צמוד לפורטל שלי. מה אחי, זה נשמע בתכלס כמו העבודה הכי טובה בעולם. מה זה? לעשן ג'וינט ולשחק במחשב. אתה מקבל על זה כסף כאילו? אם אתה עושה סטרימים ואתה מצליח בזה, אז כן. אם אתה מצליח. אה, אם אתה מצליח. בסדר, אבל פשוט הקטע בסטרימים זה הגריינדינג, זה פשוט להמשיך לשדר קבוע כאילו. השלט עושה לי בעיות. גם אם אתה עושה הפסקה כאילו שזה יהיה רציף. זה עובד על אלגוריתם. נו. וגם בטוויץ' אין קהל כמו שיש ביוטיוב, אבל יוטיוב זה חרה. זה קהל חרה. זה קהל שאתה לא רוצה. מה זה לא רוצה? אתה רוצה קהל. לא, לא כזה. זה ילדים עם נזלת, אחי, בני 13 ו-12, אחי, שרודפים אחריך ברחוב. אתה לא רוצה. בטוויץ זה גם, אבל זה פחות. אוקיי, צריך להכיל אותם. הכלתי אותם. נכון. בא לי לשחק במייפל סטורי, אבל בא לי מייפל סטורי של פעם. לא בא לי להתפשר על אחר השש היום. וגם לא בא לי שרת פרטי. אז לא בא לך כלום בקיצור. איפה אתה? אני רגע... כי באתי עם נשקים וזה, אני צריך רגע לסדר את הציוד. אה, סבור אותי.
יכול להספיק להראות, כאילו. רגע, או אם כבר, אם כבר שרת פרטי בראשית היה הכי טוב. בראשית היה... פתחת בבראשית? פתחתי את הפורטל בקומה שלה. שנייה. בראשית היה ישראלים רק, לא? כן. נו, זה אנשים... לא, אבל זה היה שרת פרטי טוב. גם הוא היה גרסה יחסית ישנה. לא יודע אחי, זה היה קשוח עכשיו. לא יודע מה, נתנה לנו ככה בראש אחי. אתה יודע איך אתה יודע ממי להפיק בבית ספר, כאילו כשהיית ילד, איך אתה ידעת? פשוט מי שעובר את הג'אמפ קווסט. של זקום. ככה ידעת להעתיק ממנו. זה אומר שהבן אדם קומד, כאילו... מסור. נו, מה היא פעילה? מה זה? בוא נראה אחי. רעל. לא, עזוב את הרעל, בוא נראה את הארמור הזה. חרה, 15 קולד ריזיסט. 10 אפסטרה. לא יודע אם מי שחק בסמייט. מה זה שחקנים שאני לא שחק בזה? נהניתי לשחק אתמול עם... עם הל. היא קצת קשה אבל. זה נחמד. וואי, יש פה סקין אחי של דני פנטום. זוכר את הסדרה? מה אתה מדבר איתי על דני פנטום עכשיו? דני פנטום. אתה פשוט צריך לדעת... לקחת את הרון שלה דרך אגב. כן, רעל, לא יודע, יש לי... יש לי גם הרבה מזה. יש לי 5 כבר. שמרתי את המגן הזה, כי זה קנאט בפרוזן, זה יכול להיות נחמד. ו-10, פסטר אנווק. אני כנראה יעיף אותו... כשאני מפוצץ בדברים. אבל סוסאנו אחי... אחלה דמות. לא, אני משחק עם ג'אנוס עכשיו. מי זה ג'אנוס? הוא טנק? מייג' מחרפן אותי הסאונד של הווינדוס ויסטה הזה אחי, זה שגע את המוח. טוב, אתה רוצה... אה, לא ג'אנוס, אה כן ג'אנוס. הם לקחו גם ג'אנוס, בגלל זה התבלבלתי. לעשות את הקווסט? הם לקחו אותו שחקן כמוני. לא יודע, צריך גם להיות במשחק הזה כאילו תוקפני, אתה מבין למה אני מתכוון? כאילו אתה צריך להיות תוקפני אבל גם לדעת מתי לחזור. לא יודע עוד כמה לשחק. כן, אפשר לעצור, זה היה קצת אינטנסיבי. כן, לא גם בזה, בצאת אישה בגב, זה היה סשל קשוח. אוריד סמייט. בוא אני אעצור את ה... נראה לי שזהו, אני אעצור את הסטרים.